אני סתיו, נעים מאוד, אני שחיין, אמן, יותר נכון. מה אכפת לך קוראים לך? תציין את הענף וההישג. אני זוכר 9 מדליות כסף באליפות אירופה ומדליית ארד באליפות העולם. שאלתי, מה ההישג? זה ההישג. סתיו, זה לא הישג. אין זהב, אין הישג. אני לוי, אני אלוף ישראל בג'ודו למשקל כבד. אלוף זה מצוין. אם זה אלוף עולם, מי אתה ואיך הצטננת לפה? יגיל, אלוף ישראל בשח והכי חתיך בענף. שחק. מת. אלוף. מהיום הכל משתנה. מהיום יש רק מילה אחת. זהב! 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 מה השלישי? זהב! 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 ברוכה הבאה לעולם של המנצחים. אני יכולה לשאול אותך רגע שאלה? זריז. אני יכולה לאמץ אותך במקום אבא שלי טייס הקרב הלוזר ומהיום לקרוא לך אבא? לא. אוקיי, תודה בכל מקרה.